הפעם הראשונה שהיינו בחברון באחד המעצרים, בגלל זה אני אולי זוכר את זה יותר טוב, כי באיזשהו שלב אתה, הכל נראה לך אותו דבר, כבר כל עוד מעצר ועוד מעצר, אבל אני זוכר שהגענו לבית מאוד גדול, שכנראה היה של חמולה, של משפחה מאוד גדולה. באותו הזמן היה שלג בחברון, היה מאוד מאוד קר שם, ופשוט הוצאנו את כל המשפחה החוצה. עכשיו משפחה שלמה זה כולל... זקנים וילדים ותינוקות וכל מי שנמצא, כמובן שאת הגברים מגיל 16 או משהו כזה, שמים בצד מופרדים ועם שמירה משלהם, נחשבים איום. ובגלל שזה היה בית מאוד גדול, אז לוקח, לקח לנו משהו כמו שעתיים או שלוש לסרוק את כל הבית. ובזמן הזה כל המשפחה י... היו... עמדו בשלג בחוץ. ואנחנו הוצאנו להם קצת צמיחות מהבית, אבל זה עדיין היה... זה, זה היה אחד המראות ש... ש... איכשהו כן הצליחו לחדור אליי בצבא בכל זאת, לראות אנשים זקנים ותינוקות שם שבוכים והם פשוט נמצאים בקור במשך כמה שעות. אני חושב שזה יותר חמור שאפילו לא התייחסנו לזה כעונש, אלא זאת הייתה שגרה פשוט, זה מה שעושים עכשיו. מה הם בוכים בכלל, מה הם רוצים, כלומר, אנחנו עושים את העבודה שלנו, אנחנו מבצעים פה מעצר, כנראה שיש פה איזשהו מחבל, בסופו של דבר לא היה שם שום מחבל, אולי איזה דרוש חקירה או משהו, שזה... שם קוד למשהו להצדיק את הפעולה שלנו, מישהו שהשב"כ רוצים לדבר איתו. ובשביל אותו דרוש חקירה שלקחנו בסוף, משפחה של עשרות נפשות בילתה כמה שעות בשלג שם בקור, ביניהם זקנים וילדים. עצוב.